2-0 למכבי חיפה במשחק האחרון, היא ניצחה 93-81, יצאנו לדרך, כדור של פול סטול, של מכבי חיפה, יחזור ויוצא אליו, נקל עם המסירה, פול סטול לזריקה, לשלוש, זה נכנס! פול סטול! נעצר קצת, באה מסירה החוצה, דונטה סמית לא לוקח את הזריקה, סטול מרגיש חם, גם נכנס, הנה, דיברנו על העניין הזה, אז הוא לא מפחד לקחת את הזריקה, הוא גם בולע. עודר ג'מאר סמית, לוקח את הזריקה, לא נכנס, מיטשל וואט, יש סל, יש גם עבירה. נקל לנסה את מזלו, אולי להתקבל ל-NBA בעונה הבאה, במחנה קיץ של יוטה. הנה שוב סטול, גם זה נכנס, 3-3. גלבוע מקשים עליה. הם מקשים עליה, אבל כמו שראיתם בהתקפה האחרונה, הם די עושים שטויות האמת, אז בגלל זה. סטול רוצה את הכדור, זה הולך למקל, חודר. מאבד נקל, טעות. שוב סמית, רץ, טישמן, מוציא יפה החוצה ולא נכנס, קני הייז. קצר מדי. נקל, קולמר, אולי עכשיו זה ייכנס? הנה זה בא! שיקרו, יש סיכוי שתלמד, שתלמד לשחות השנה? האמת, אני משוחה די מהר. לא הנה, נכון. הנה סל ועבירה לזכותה של מכבי חיפה. להגיד זה לא, אתה יודע, להגיד זה לא עולה לו. אני לא מהמר, אמרתי. יש הבדל עצום. שכל עוד נתרכז בשחקנים זה יהיה טוב. הנה דונטה סמית בתוך חוץ לקשת, גם הוא. מקים סנדרס רוצה את הכדור בצד השני, אבל זה הולך דווקא ליבזורי. הנה הזריקה של יבזורי. וואו! דגן יבזורי! תודה רבה מירי, הנה התקפה של חיפה ותומאס מדייק עם עוד שתי נקודות. גלבוע גליל פשוט בועטת בדלי, היא כבר הייתה שם, עשתה נקודה אחת הפרש, ואז היא מאבדת הכדורים, הכדורי מומנטומים האלה. פול סטול רץ קדימה, סל מאוד חשוב האם לחיפה, קלטיס עושה את זה! 85-78 למיטשל וואט מתחת לסל, מיטשל וואט עושה שתי נקודות, שוב חמש יתרון. הנה הכדור נכנס, שמחון לא לוקח את הזריקה, סמית לוקח את הזריקה, נכנס! 3 נקודות! 87-83, 4 יתרון, אבל קלטיס עכשיו ילך לביקור על הקו.